עושר, תהילה וכוח. רק איש אחד זכה בכל הדברים האלה, מלך שודדי הים, רוג'ר המוזהר. הדברים שאמר על ארז מותו קראו לאנשים לצאת בהמוניהם לים. ההוצאות שלי, קחו אותם אם אתם רוצים, חפשו אותם, השארתי שם כל מה שהיה לי בעולם. כעת הכל מחפשים את הקו הגדול. זה העידן של המסע הגדול. זה הרגע, בואו נצא להגשים חלום. נפליג ביחד על ספינת פיראטים כדי למצוא One Piece. מול הסכנות אנחנו נתמודד, מהמפלצות אין סיכוי שנפחד. בעזרת מפה קסומה נתקדם אל המטרה, ותראו שאם רוצים מאוד מתגברים על כל צרה. נלחם בכל מי שבדרכנו יעמוד, כי אנחנו פיראטים באמת, נראה להם מי השולט. זה הרגע, בואו נצא להגשים חלום. נפליג ביחד על ספינת פיראטים כדי למצוא אוצר שיחד נחלום.